השאלה הנשאלת היא, האם ללכת לרופא שנראה לך חולה? האם זה הגיוני ללכת לרופא שהרופא עצמו נראה לך חולה? לדוגמה... והם רוצים לבית. אדוני, לא. אמרתי, אם יש לנהיה כוסים, סתם נתן לזה, אמרתי, תבחר. יש לך מראש לו את השאלה, הוא לא רואה מה זה, ואתה... לא, אבל אני בא לי להגיד לגלגל תחרות עליו, ואמרתי, אני אאמין לבחירה שלו, ותראו. נגיד שהוא רופא, והוא עכשיו עושה מודעה, אתה באמת רופא, אתה תהיה רופא, רופא בפוטנציאל, מכוח אל הפה. בכל מקרה, והוא עכשיו עושה מודעה, אני שהוא פיתח תרופה למחלת ה... אלצהיימר. זו אלצהיימר, אלצהיימר זה, הוא שכח, החולה שכח לאיפה הוא רצה ללכת. בוא נניח שהחולה זה חדר רצה... שפעת. איזה שפעת? מה שפעת? אין איזה מחלה סופנית. זה מחלת ה... גם איידס. איידס, אבל משהו יותר טוב. איידס וסרטן ביחד. אתה עכשיו מפרסם מודעה. עכשיו, ואתה עצמך חולה סרטן ואיידס. נניח. עכשיו השאלה היא, האם יש היגיון ללכת לאותו רופא? או אין היגיון ללכת לאותו רופא? מה את השאלה? תגיד את השאלה, לא משנה. אה? מה זה משנה? יש כאלה שאומרים, אני לא רוצה ללכת לרופא מעשן, שלמה דודי, איך לא לעשן? השאלה היא מה הוא יעשה את המקצוע שלו לא ככה. כן, אבל יש טענה שאומרת איך הוא ילמד אותי אם הוא עצמו לא מה שהוא מלמד. זה לא משנה. הידע המקצועי שלו לא חשוב. אבל הוא אומר, אבל אם מה שהוא מלמד זה נכון, אז למה הוא לא מה שהוא מלמד? אם יש לו תרופה למחלת הסרטן ולאיידס, איך שהוא עצמו חולה סרטן ואיידס? מה זה קשור? יכול להיות חולה ולהשתמש בתרופות ולתת לך באותה צורה את המקצועי שלו. הבנתי, טוב, בוא נחדד את השאלה. נניח שיש רופא שאומר, הבנתי, אתה אומר, שניכם מטופלים, גם הוא כרופא מטפל בעצמו באמצעות אותו תסמינים וגם בך. לא, לא, לא. רופא יש לו את הידע המקצועי לאבחן מחלה ולתת את התרופה למחלה. השאלה היא האם אתה תאמין לרופא שאומר לך יש תרופה. לא משנה הוא בעצמו, הוא גם יכול להיות... אבל מה ההיגיון בזה? הוא יכול להיות חולה בווירוס. אבל לא, אבל בהנחה... זה לא משהו לא... נכון, לא, ברור, ברור, אבל בהנחה שהוא אומר לך, תקשיב, יש לי גלולה, שאם אתה לוקח אותה, אתה במכה אחת, כל התאים הסרטניים והעץ נעלמים. נניח, והוא עצמו חולה סרטן ועץ. מה זה משנה? הוא עדיין יכול לתת לך את הגלולה שלפי כל המחקרים. אז בוא נבדוק, אוקיי, בוא נבדוק, בוא נדבר על זה, אוקיי? הוא אומר מה זה משנה, בוא נבדוק למה זה משנה, למה זה לא משנה. אוקיי. אז בוא נראה, מה השכל של המשנה? השכל של המשנה אומר, תראה, יש אמונה שאומרת שאם הבן אדם עצמו חולה במחלה, יש פה קודם כל כמה הנחות. הנחת עבודה ראשונה אומרת שהרופא חולה סרטן ועץ. אולי הוא לא חולה סרטן ועץ. אולי אתה רק חושב שהוא חולה סרטן ועץ. אולי הוא לא חולה. אולי בגלל שאתה חולה סרטן ועץ, אחרי נדמה לך שהוא חולה סרטן ועץ. אולי אם אתה היית בריא, היית רואה שהוא בכלל בריא. אז בגלל שאתה חולה, ואתה הזוי, והסמים שלקחת קודם תשתשו אותך, אתה אומר, הוא חולה סרטן ועץ, איך הוא ייתן לי תרופה? אתה לא רואה שהוא בריא? רק אתה בגלל שאתה מדומיין, אתה חושב שגם הוא מדומיין כמוך, ואתה אומר, אם הוא משוגע כמוני, אני יכול לעזור לי להיות חכם. אז קודם כל יש פה הנחת עבודה ראשונה שאומרת שהרופא חולה. קודם כל הנחת עבודה ראשונה אומרת שהרופא חולה. עכשיו, הנחת העבודה הזאת היא יותר בעייתית, כי מי שאומר הרופא חולה, זה הוא עצמו ממודה שהוא חולה. כי אם הוא עצמו לא חולה, שיגיד אני הרופא, מה אתה מתחיל לדבר? תגיד אני הרופא, בוא אני ארפא. אבל החולה עצמו מודה שהוא חולה, ולמרות שהוא מודה שהוא חולה, הוא אף על פי כן אומר, הוא חולה. עכשיו, מה ההיגיון אומר? שאם אתה חולה, תן קרדיט שאולי האבחון שאתה מאבחן את הרופא, אולי הוא שגוי. עכשיו, ואם אתה מבין שאתה חולה, ואתה מבין שבגלל שאתה חולה, השכל שלך קצת מטושטש, ויכול להיות שמה שאתה בטוח שהוא חולה, זה רק חלק מהמחלה שלך גורמת לך להיות בטוח שאני חולה. ומילה זה אומר שקיימת האפשרות שהוא לא חולה. אם קיימת האפשרות שהוא אולי לא חולה, ואתה בטוח שאתה חולה, אז אתה יכול ללכת להתרפא אצל מישהו שהוא אולי לא חולה. זה קודם כל ראשון. עכשיו, כאילו, כי זה נופל בהמון מקומות. עכשיו, אבל מה, יש אמונה שאומרת, החולה לפעמים הוא כל כך חולה, שהוא מאמין שאם הוא רואה מישהו אחר שהוא חולה, כנראה שגם הוא שהוא, כנראה גם הרופא חולה, כי הוא חושב שהוא חולה. עכשיו, אני אתן לכם עוד דוגמה. נגיד שמישהו על כיסא גלגלים, והוא רואה רופא גם על כיסא גלגלים. והרופא אומר, יש לי תרופה לצאת מכיסא גלגלים. הוא אומר, אם יש לך תרופה, למדת על כיסא גלגלים. מה שהוא לא יודע, ש...
שהרופא מתיישב על הכיסא גלגלים, רק כדי שאתה תאמין לו שהוא יכול לרפא אותך, כדי ליצור איתך הזדהות, כדי שלא תחשוב שהוא מתנסה מעליך, אולי כדי לבדוק את הכיסא גלגלים, כדי להבין מה אתה חושב, כדי למכור לך את זה בשפה שלך, אבל הוא עצמו מבחינתו בכלל לא חולה. נראית, לפעמים הרופא מתנהג כמו חולה, כמו בסיפור ההינדיק. כי אם הוא ידבר איתך בגבוהה גבוהה, אתה תגיד, הוא לא חולה בכלל, הוא לא יודע מה זה להיות חולה. לא, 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 הוא חולה, הוא בדיוק כמוך, ועכשיו הוא ייתן לך את התרופה, תגיד, אם כזה חולה, נותן לי כזה תרופה, כנראה שזה באמת, זה עוד זווית. זאת אומרת, לפעמים החולה, הרופא, מעמיד פני חולה, כחלק מתהליך לרפא אותך. בכל מקרה, לפעמים, החולה בטוח שהוא בריא, למרות שהוא לא בטוח שהוא בריא, כי לכן הוא בא לרופא, ואף על פי כן אומר, הרופא הזה חולה. ואז יש לו אמונה נוספת שאומרת, אם הרופא חולה, כנראה שאין לו תרופה להיות בריא. ולמה הוא אומר כנראה שאין לו תרופה להיות בריא? כי הוא מניח, כי הוא פשוט עושה השלכה על עצמו. הוא אומר, אם אני כל כך לא רוצה להיות חולה, ואני כל כך רוצה לתרופה הזאת כדי להיות בריא, אז איך יכול להיות שהוא לא משתמש בתרופה הזאת כדי להיות בריא? אבל מה הוא מפספס? שיכול להיות שהרופא לא רוצה להיות בריא. אולי הרופא רוצה להתאבד. אולי הרופא יש לו איזה משהו אחר. אולי הרופא מקבל תשלום על כל יום מחלה יותר גדול ממה שאתה תקבל על שאתה בריא. אולי הרופא כאילו רוצה למשוך את תקופת המחלה ולהתרפא אחר כך, מה אתה יודע? ולכן יש פה עוד הנחת עבודה שאומרת שהרופא רוצה להיות בריא כמוך. בסופו של דבר, השאלה היא, יש פה עכשיו עוד דבר נוסף. בוא נניח שהרופא, בוא נקצין, בוא נניח שהרופא חולה, ובוא נניח שגם הרופא רוצה להיות בריא, ואף על פי כן הוא לא בריא. האם אף על פי כן יש היגיון לומר שאף על פי כן תיקח את התרופה של אותו רופא? תשובה, תלוי מה האלטרנטיבות שלך. כי אם אין לך שום אלטרנטיבה אחרת, אז תנסה עוד משהו. זה כל הסיפור. זאת אומרת, גם אם אמר שהרופא חולה, וגם אם אמר שהרופא רוצה להתרפא ולא מצליח להתרפא, אף על פי כן תבדוק. קח את התרופה, תלמד אותה, תחקור אותה, ותבדוק אותה עליך. ואולי בגוף שלך יש משהו שאין בגוף של הרופא, ואם אתה תיישם על עצמך את התרופה של הרופא, אולי אצלך זה כן יעבוד, ורק אולי התפיסה הזאת היא לא עובדת דווקא על הרופא, אבל אולי אתה כל כך, יש לך בגוף איזה משהו מיוחד, שהתרופה הזאת כן תרפא את, כן תרפא את המחלה שלך. ונחדד את זה עוד יותר. השאלה היא, זה עד כמה... השאלה היא זה עד כמה אתה מכיר בכך שאתה חולה? תקשיבו טוב טוב. השאלה היא, אתה רוצה לשתף? לא. שתף. לא, לא, זה... אהבת? תמשיך. תמשיך. ככה אתה דבר עם החולים, אומר לך, אתה, תביא לו זמן, אני לא מה איתך. לא, אני באמת... לא משנה, השלחת את זה לזה משהו, שם בנראה, סתכלו. השאלה היא בעצם, הכל מתחיל ונגמר, ועד כמה החולה חושב שהוא חולה, ועד כמה החולה רוצה להתרפא. ככל, ועד כמה הוא חושב שיש אלטרנטיבות אחרות. ככל שאתה, ולמרות שזה אותו דבר, כי ככל שיש לך פחות אלטרנטיבות, ככה זה בעצם עושה יותר חולה. כמות המחלה נמדדת בעד כמה אלטרנטיבות יש לך, כי אם יש הרבה אלטרנטיבות, אז אתה לא חולה. ולכן, מי שהוא חולה, מבין שאין לו שום אלטרנטיבה, או שהוא לפחות לא מכיר שום אלטרנטיבה, כי עד כה הוא לא בריא, אז הוא צריך לנסות גם מה שאולי בטעות יעשה אותו בריא. זאת אומרת, גם מישהו חולה, גוסס, אומר לך, קח את התרופה הזאת, אומר לך, אני רוצה לחיות, אבל אני נותן לך מתנת הכדור האחרון שהציל אותי, ואני מאוד רוצה לחיות, ואין לי מושג למה אני עושה את זה, אבל קח את זה, קח ממנו את הכדור, למה? כי מה האלטרנטיבה שלך? הבנו את המסר? מה אתה יודע? קודם כל ש... כל העניין הזה של הרופא והחולה, ההתבוננות של החולה על הרופא היא מלאה בהמון המון המון הנחות מקדימות. כמו לדוגמה נגיד, איך אתה מזהה חולה? לפי התסמינים שאתה מזהה אצל עצמך. אתה אומר לדוגמה, אני מחדד את זה כי זה גם קשור לסיפור, לדוגמה, אם בן אדם בא לרופא כי הוא סובל מחרדה, והוא רואה את הרופא בחרדה, גם הרופא הזה סובל בחרדה. איך אתה יודע? תראה איך הוא מתנהג. רגע, רגע, רגע. זה שיש לו את התסמינים שלך, זה לא משהו, זה לא משהו חולה כמוך. אולי הוא מתנהג בצורה שבעיניך נתפסת כהתנהגות חרדתית, אבל הרופא כשעצמו יש לו בכלל סיפור אחר מאחורה. מה אתה יודע? אתה לא באמת יודע למה הרופא
מתנהג בצורה כזאת. וגם אם הוא כן חרדתי, אף על פי כן יש את כל שאר הטיעונים, אולי הוא רוצה להיות חרדתי. וגם אם הוא לא רוצה להיות חרדתי, אולי השיטה שלו תרפא אותך למרות שלא מרפא אותו. וגם אם זה לא יעבוד לך, מה האלטרנטיבה שלך? אתה בדקת את זה? עוד לא בדקת, אז תבוא. תמשיך. זהו, העניין ששמתי לב, פשוט שהקושי, מה ששמתי לב כאילו בסוף, זה העניין הזה של לבוא ולהגיד אני חולה. נכון. זה הקושי הכי גדול של הבן אדם. השאלה היא איפה הפוקוס נמצא. האם הפוקוס נמצא על הרופא, או הפוקוס נמצא על החולה? יש בן אדם שהוא חולה, ולא אכפת לו כלום. נגיד בן אדם שאין לו כסף. רגע, רגע, והוא מאוד צריך כסף. אז הוא רואה איש מאוד עשיר, שלוקח כסף וזורק אותו. עכשיו, מה ההיגיון אומר? ואם הוא זורק את הכסף, כנראה שזה כסף מזויף, כנראה שזה כסף, זה אומר עכשיו, מה אכפת לו? אתה תעשה את החישוב שלך, אתה רוצה את הכסף? קח אותו. אם מזויף או לא תבדוק בבית, קודם כל קח אותו, תשמור, עוד איך לך הבית, תבדוק אם זה מזויף ואם זה לא מזויף. אבל אם אתחיל רגע, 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 אם הוא זורק את הכסף, מה זה אומר? שזה כסף לא טוב, ואני רוצה להיות עשיר. אז למה שאני אקח את הכסף אם הישיר זורק את הכסף? אז בינתיים מישהו אחר לאסוף את הכסף. או שאתה בכל מקרה תשאר בלי, כי בסוף סיימו לפזר. אבל אם אתה מתמקד בחיסרון של עצמך, אתה אומר, רגע, אני רוצה את הכסף, זה נראה לי דומה. יכול להיות שזה לא מזויף. יכול להיות שאני אמצא בזה שימוש למרות שהוא לא מוצא בזה שימוש. בוא ניקח, אחר כך נבדוק אם זה עוזר לי או לא. עכשיו, במקרה הספציפי הזה, גם אני רוצה להגיד שכאילו, החלק מה... אני חושב ככה לפחות, שחלק מהתהליך שאנחנו מדברים עליו, יצא מהקטר של האופן, זה להבין שאתה חולה. כאילו, אם הבן אדם רוצה לקבל תרופה ממישהו, אז קודם כל צריך להבין שהוא חולה, כאילו. כי אם אתה לא מרגיש שאתה חולה, אתה לא באמת עוד איך, אתה כאילו... היה אחד שבא לאלוהים בתלונה, אמרה לו, תקשיב, אני כל כך הרבה התפללתי, שתיתן לי זוגיות נניח, כל כך הרבה התפללתי, ונשארתי לבד, למה? אלוהים אמר לו, נכון שמאוד התפללת, אבל כל פעם שבאתי לתת לך זוגיות, אמרת שאתה לא רוצה. מה זאת אומרת? אתה אומר, אני מאוד רציתי, אבל כל פעם שנתנו לך, אמרת, אני לא רוצה. תחליט, אתה רוצה או לא רוצה? תפסיק להעמיד פנים. כל פעם שנתנו לו זוגיות, אמר לו, לא, טוב לי לבד, טוב לי לבד, רגע, אבל אמרת שאתה מתפלל, לא? אז הוא ישים את אלוהים, למה אלוהים לא נתן לי? לא, לא שהוא לא נתן לך, אתה פשוט לא היית מוכן להודות שאתה באמת רוצה כדי לבלוע את הגלולה. כאילו, אתה בא לרופא, אתה קונה את הכדורים ואתה לא בולע אותם. אתה אומר, מה, אני חולה, אני אבלע כדורים, אין מצב. לא כתשאר חולה, אתה אומר, הרופא הזה הרד אותי, גם לקח לי את הכסף, גם אכל לי את הכדורים, והכדורים אפילו לקחתי אותם הביתה ולא עבדו לי. לא ריפו אותי. אתה בלעת אותם? לפי מה שהסבירו לך, עבדת לפי הספר, או שרק עשית עמד את הפנים, ועכשיו אתה אומר, איזה רופא נוכל, הוא ניצל אותי. מה אתה רוצה ממנו? יישמת את מה שאומר ולא עבד לך? מצד שני, יש את העניין הזה שאם מבין שבאמת הוא חולה, אז זה בשלמות עם המחלה שלה, אז הוא לא יחפש רופא בכלל. מי יודע, ואתה לא בטוח בזה, נכון? ולכן אמרת אולי או שלא אמרת אולי? מצד שני. אז אמרת מצד שני אולי אם, או מצד שני אם? לא, אם אתה לא זוכר שאמרת אולי, זה בעיה. אוקיי, בכל מקרה אתה לא בטוח, כי עד שאתה לא תראה, אתה לא בטוח.